בתוכנית הלימודים לקדם יסודי בשבילי חלב, תוכנית מסגרת לחינוך לבריאות בגן, מצאנו את המטרות הבאות. בתחום ההתנהגות וההרגלים, מצאנו חינוך להרגלי תזונה מאוזנת ומבוקרת בהתאם להמלצות תזונתיות, גיוון בתפריט, צריכה מבוקרת של אנרגיה, בעיקר משומנים, שליטה ובקרה עצמית בכל הנוגע להרגלי אכילה. בראש אמרנו? במטרות בתחום המדדים הבריאותיים מצאנו ירידה בשכיחות של מחלות ושל פגיעות על רקע תזונתי, עששת, השמנה, לחץ דם גבוה, בעיות לב וכלי דם. כל זה נמצא באתר של האגף לתוכניות לימודים בתוכנית שבילי חלב לקדם יסודי. אחד הדברים הקשים ביותר הוא לשנות את הרגלי התזונה שלנו. גם כאן חשבנו שלפני שננסה לחנך את הילדים לתזונה נכונה, נצטרך לחנך את עצמנו להרגלים נכונים גם בתחום התזונה. את המרצה הבא שלנו מצאנו בדרך השלישית להשגת מידע, פגשנו אותו ביום עיון למורה הביולוגיה שהתקיים לפני כשנתיים. אני מתכבדת להזמין את פרופסור מיכאל אבירם, מתנדב מטעם בשער, קהילה אקדמית למען החברה בישראל, פרופסור מן המניין בביוכימיה, מופקד על הקתדרה לרפואה מונעת על שם טננבאום בטכניון, מנהל מכון לגאסי הריטג' למחקר רפואי בקריירה רפואית ברמב״ם, מנהל המעבדה לחקר ליפידים המסונפת לפקולטה לרפואה של הטכניון ולמכון רפופורט למדעי הרפואה ולמרכז הרפואי רמב״ם, לשאת את הרצאתו, הכולסטרול הטוב, הרע והמחומצן, הפתרון, חינוך לתזונה מקראית ים תיכונית. פרופסור אבירם, בבקשה. עוד מילה אחת, הייתי חייבת להקריא את כל רשימת התארים של פרופסור אבירם, משום שהדברים שהוא מראה נראים כמו פנטזיה, והם תוצאה של מחקר מאוד משמעותי, כמו שאנחנו מחנכות גם בגן, כשעושים מחקר, משתמשים בכלים המחקריים הנכונים. אז פרופסור אבירם, בבקשה. תודה רבה, תודה שהזמנתם אותי. השקפות הראשונה מראה את שני המוסדות שאני קשור איתם. בצד ימין אתם רואים את בית הספר לרפואה של הטכניון בחיפה, ובצד שמאל את בית החולים רמב״ם, שנקרא על שם רבי משה בן מימון, מימונידס, וזה חשוב מאוד לצורך ההרצאה שלי היום, כמו שאתם רואים בביקור שעשיתי לו בקורדובה, ליד ביתו בספרד, שכן הרמב״ם היה מלבד הגאונות ההלכתית שלו, היה גאון רפואי. כשאתה קורא מה הוא כתב בתחום התזונה והרפואה לפני 800 שנה, אתה רואה שכבר אז הוא בעצם נתן את אותה דיאגנוזה שהיום עם הכלים המאוד מתוחכמים, אנחנו מגיעים יותר למנגנונים, אבל בבסיס זה מאוד דומה. הרמב״ם, כמו שאתם יודעים, נולד בספרד, נולד בקורדובה בספרד, נדד למרוקו, חי שנה שנתיים בישראל, ואת שארית ימיו גילה כרופא של השליט המצרי צלח א-דין. זו גם התקופה שהוא כתב את ספרי הרפואה, עם דגש, כמו שאמרתי, על תזונה ורפואה. הרמב״ם, שבית החולים שלי נקרא על שמו, היה רופא חוקר. ואין היום הרבה רופאים חוקרים, לא בארץ ולא בעולם, ולכן אנחנו ברמב״ם נטלנו על עצמנו להקים מה שנקרא מכון למחקר רפואי ייחודי. אתם רואים את הצורה שלו שאמורה להיות ב-2016, זה מכון למחקר רפואי על שם Legacy Heritage, שאני מנהל אותו ואמור לגייס למעלה מ-40 קבוצות מחקר שכולם יהיו רופאים חוקרים, או רופאות חוקרות. זאת אומרת, רופא שכמו הרמב״ם רואה חולים בחלק מזמנו ועושה עבודת מחקר בשאר הזמן. וייחודי מאוד שכן כיום מה שבאמת קורה זה שרוב המחקרים הופכים להיות בסיסיים בלבד ומאבדים את הקשר עם החולים. מילה או שתיים על עצמי, אני עשיתי את הדוקטורט שלי אצל פרופסור אברהם הרשקו שקיבל את פרס נובל ב-2004.
ולמדתי ממנו הרבה מאוד, ולפני כשנתיים ארגנתי כנס של חתני פרס נובל, רק חתני פרס נובל בכל התחומים. התחלתי מכימיה, עברתי לפיזיקה, לביולוגיה, רפואה ואפילו כלכלה ושלום. והכנס היה באמת הצלחה גדולה, זה היה לכבוד 60 שנה למדינת ישראל, אבל היה חשוב לי גם שחתני פרס נובל שהגיעו ייפגשו עם תלמידים. והפגישות האלה היו מרתקות, כי תלמידים וילדים שואלים את השאלות האמיתיות ולא מתביישים לשאול כלום. ואחד מחתני פרס נובל שם, טים הנט מאנגליה, מלונדון, נשאל על ידי התלמידים מה לדעתו היה חשוב בתקופה שלו כילד, בגן ובבית ספר. זה היה מעניין לשמוע ממנו שהוא היה חנון כזה, הוא מאוד עצבב את הגננות ואת המורים שלו, כי כל דבר היה מעניין אותו. הוא היה סקרן בצורה מדהימה, והוא רצה להבין למה האף שלנו לא ממשיך להתארך, ולמה ליד ימין לא גדלה יותר מיד שמאל. אבל הוא אמר שהדבר שהכי ישפיע עליו זה אותם גננות ומורים ומורות אשר עודדו אותו להמשיך עם השאלות האלה. כזה גם היה, והוא עדיין, אברהם הרשקו. ואברהם הרשקו, אחד הדברים שהוא אמר לי כשגמרתי את הדוקטורט, תמצא לך, במיוחד עם אחד שחי בישראל, תמצא לך נושא שעדיין אחרים לא נגעו בו או לא התקרבו יותר מדי אליו, כי אז הביג גייז, אלה עם התקציבים הגדולים, יהיו שם לפניך, ואל תלך עם הזרם המרכזי. ולפני 30 שנה התחלתי בשטח הזה של הכך עם צונית, את המילה סטרס כבר שמעתם, הפעם זה אוקסידייטיב סטרס, הכך עם צונית, כולסטרול ומחלות לב וכלי דם. וזה מה שאני עושה ב-30 שנה האחרונות. כי הבעיה הגדולה שלנו, בני האדם, בניגוד לכלבים, חתולים, עכברים, שלא מקבלים התקף לב, לא מקבלים מחלות לב וכלי דם, אף אחד מכם לא ראה עכבר עם התקף לב. אנחנו בני האדם, כמו גם ארנבות וחזירים, רק אנחנו אוכלים את האוכל עתיר הקולסטרול, ואנחנו מפתחים את אותה סתימה, אתם רואים, החלק הצהוב הזה, ששוקע אצלכם ואצלי ואצלנו, בני האדם, כבר מילדות. התהליך של טרשת עורקים לא מתחיל כשאנחנו מבוגרים, הוא מתחיל כשאנחנו ילדים קטנים. פשוט זה לוקח עשרות שנים עד שאנחנו מגיעים לחסימה מלאה ותלוי בגורמי סיכון. אם גורמי הסיכון עולים, עולה הסיכון לאירוע של טרשת עורקים או מחלות לב וכלי דם, כלומר התקף לב או שבץ מוחין, כאשר הקולסטרול או הקולסטרול המחומצן סותם לחלוטין את כלי הדם. ומה הבעיה העיקרית שגורמת לזה? מה הם גורמי הסיכון? הם גורמים גנטיים והם גורמים תזונתיים. וזה כבר שמעתם קצת. מדהימה העובדה הזאת שמתוארת כאן במאמר ש-62% מהגברים ו-46% מהנשים יודעים בעצם שיש להם טרשת עורקים מאוד מתקדמת רק כשהאירוע קורה, כשמקבלים התקף לב או חלילה נפטרים מהתקף לב. ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא מודעים מספיק לגורמי הסיכון, לריסק פקטור. או שאנחנו לא בודקים אותם, או שאנחנו, כולל הקהילה המדעית החוקרת, עדיין לא יודעת על כמה גורמי סיכון חשובים מאוד. גורמי הסיכון הגנטיים הם גיל, מין והיסטוריה משפחתית או גנטיקה. טוב להיות אישה צעירה לפני המנפאוזה, כי ההורמון, בעיקר האסטרוגן, מגן מהתהליך הטרשתי. וברגע שיורדת רמת ההורמון, אסטרוגן, מיד אתן הנשים עולות מאוד בסיכון לפתח אירוע טרשתי, היקף לב או שבץ מוחין, ובהחלט מגיעות לאותו שיעור כמו בגברים. אבל בעוד שבנושאים הגנטיים אנחנו לא יכולים הרבה לעשות, הרבה מאוד אנחנו יכולים לעשות בנושאים הלא גנטיים הסביבתיים, שהם העיקר בעצם. היפרקולסטרולמיה זה רמה גבוהה של קולסטרול, יתר לחץ דם, סכרת, השמנה, עישון,
אורח החיים המערבי, מעט מאוד פעילות גופנית ומאכלים עתירי שומן, ומתח נפשי, מתח פסיכולוגי. אני מקוצר זמן מתרכז רק בנושא של כולסטרול, גם כי נושא כולסטרול גבוה בדם, רמות גבוהות של כולסטרול בדם, זה גורם סיכון מרכזי להתקף לב או שבץ מוחי. ואתם רואים את התמונה ברורה כאן, ככל שעולה רמת הכולסטרול, עולה הסיכון לקבל התקף לב. האם ההפך גם נכון? האם אם נוריד את רמת הכולסטרול, ירד הסיכון לקבל התקף לב? המחקר הרפואי הגדול ביותר שנערך עד היום, שנקרא פרמינגהאם סטאדי, נבדק הנושא על מאות על 600 אלף חולים, הורגו ירידת הכולסטרול בצד שמאל, שורה בירידת CHD, זה קורונרי הארט דיזיז, באירוע תרשתי, מחלות לב וכלי דם. יתר על כן, על כל ירידה באחוז אחד ברמת הכולסטרול, אתם מורידים פי שניים את הסיכון לקבל התקף לב. אם כולסטרול בדם הוא כל כך חשוב כגורם סיכון, מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע משני מקורות. מקור אחד הוא הגוף. שני שליש מהכולסטרול בדם אצלנו נוצר על ידי הגוף, ובטח הרושת לכולסטרול בגוף זה הכבד. השליש הנוסף מגיע מהתזונה. אנחנו לא צריכים לקבל כולסטרול בתזונה, כי הגוף מייצר מספיק. אנחנו פשוט אוהבים את הטעם של הכולסטרול, ולכן אנחנו מקבלים ומעלים את השליש הזה ליותר ויותר. אני רוצה רגע לעצור ולהגיד משפט אחד. אני כבר בהתחלה, ובהמשך תשמעו עוד יותר, משתמש בכולסטרול בקונוטציה שלילית ולא כך הוא. כולסטרול הוא חומר מפתח לחיוניות של הגוף שלנו. כל תא בגוף, הממברנות שלו, בנויות מכולסטרול. תא לא יכול להיות לתפקד בלי כולסטרול. הורמוני המין שלנו נוצרים מכולסטרול. חומצות המראה שמאפשרות לנו לאכול אוכל שומני נוצרות מכולסטרול. ויטמין D קשור לכולסטרול. אז למה אני משתמש בכולסטרול בקונוטציה שלילית? אני לא. זה הכולסטרול בגוף. לכל אחד מכם יש כשני גרם כולסטרול לכל קילוגרם משקל גוף. אבל רק 7% מכל הכולסטרול שיש לכם בגוף נמצא בדם. זה הכולסטרול הבעייתי. כאשר הוא עולה ובמקום 7% הוא הופך להיות 10, 15 ו-20 אחוז, הכולסטרול הזה, העודפים שלו, השקיעו בעורקים והגרמו לחסימתם ולאירוע של התקף לב. אז אנחנו רואים מכאן שהכולסטרול בדם תזונה יש לה חלק חשוב. ואם יש לה חלק חשוב, אנחנו צריכים לטפל בנושא התזונתי. וזה לא חדש. היפוקרטס כבר 460 לפני הספירה אמר, תן למזון להיות הרפואה שלך. ומה שבעצם אנחנו אומרים היום, אי אפשר לעשות החלטות קיצוניות, אבל אנחנו אומרים, תורידו מכמות המזונות העשירים בכולסטרול ושומן רווי, ותעברו יותר, ואני אגיד את זה גם בסוף, הרמב״ם אמר את זה, תעברו יותר לפירות וירקות, ואפילו דגים, לא כל דג, אבל דגים מהים הצפוני, אומגה 3, עושים את האסקימוסי הזה מאושר. האסקימוסי הזה אוכל את הדגים האלה שנמצאים בים הצפוני, כמו קוד, מקרל, סלמון, יש להם חומצות שומניות ייחודיות, שנקראות אומגה 3, בניגוד לחומצות שומניות שנמצאות בשמן היומיומי שאתם משתמשים בסלט, שמן סויה, תירס, חמניות וכולי. האסקימוסי הזה, אגב, לא צריך להיות כל כך מאושר, כי הוא מת סוגים קלושים, אני דורג את הרוב. הכולסטרול בדם ניסה, לא חופשי. כשאתם נכנסות למטבח או נכנסים למטבח, אתם יודעים שעושים מרק, השומן, טיפות השומן צפות. הכולסטרול זה שומן, הדם זה מים. אז אם הכולסטרול לא חופשי בדם, הוא היה נצף, הוא לא היה מתמוסס. הכולסטרול לכן ניסה על פני חלקיקים שנושאים אותו, יש שניים כאלה. אחד קוראים לו LDL או בשפת העם הכולסטרול הרע, ואחד קוראים לו HDL או בשפת העם הכולסטרול הטוב. הכולסטרול הרע הוא לא רע, זאת הדרך להעביר דרך הדם כולסטרול לכל תאי גוף.
מתי הוא רק? הוא רק שהוא בעודף. כי אז עודפי ה-LDL, הקולסטרול הרע, השקיעו ויגרמו לטרשת. אז מה אנחנו רוצים? להוריד את הקולסטרול הרע. כי אם אנחנו יודעים שיש לנו רמות גבוהות של קולסטרול, ורוב הקולסטרול נמצא על פני ה-LDL הקולסטרול הרע, צריך להוריד אותו. איך? קודם כל, להוריד את כמות המזון עשיר הקולסטרול שאנחנו אוכלים, ושתיים, המהפכה הכי גדולה בתרופות במאה השנים האחרונות היא המציאה של הסטטינים. ורבים מאוד מפה בוודאי מקבלים סטטינים. זה עשה מהפכה ברפואה בכלל, לא רק בתחום של מחלות למטרידה. לסטטינים יש השפעה חיובית ביותר לעכב תהליכים של מחלות לדת מידע. מה לגבי ה-HDL? HDL הוא חלקית לגמרי אחר. אם ה-LDL אני אתייחס אליו כמו אוטובוס שנוסע בדם ומביא את הנושאים שלו, את הקולסטרול, לכל חלקי הגוף. רק שהוא בעודף זה בעיה, כי אז הוא שוקע בעורקים. ה-HDL הוא כמו מונית חד-כיוונית קטנה. הרבה פחות קולסטרול, הרבה פחות נושאים, אבל חד-כיוונית. מהעורקים המלאים בקולסטרול, הוא לוקח את הקולסטרול ומביא אותו לכבד. למה לכבד? כי הכבד הוא האיבר היחידי בגוף שיודע לפרק קולסטרול. אין עוד איבר כזה. ולכן HDL הוא הקולסטרול הטוב. זה אותו קולסטרול בדיוק, אבל הכלי רכב שלו הוא אחר. זה כלי רכב שמוציא אותו מתוך הגוף, בניגוד ל-LDL ששוקע בעורקים כשדורות. מה אנחנו רוצים על ה-HDL או הקולסטרול הטוב? או אנחנו לא רוצים מה שאנחנו רוצים כמו ב-LDL. את ה-LDL אנחנו רוצים להוריד, אבל את ה-HDL, הקולסטרול הטוב שיודע לסלק אפי קולסטרול מתפנות התאים, אנחנו רוצים לעלות. איך לעלות? פעילות גופנית. מעלה, לא הרבה, 10-15%. איך לעלות? אלכוהול, כוסית אלכוהול, ופה כוסית זה המילה הכי חשובה, כי מישהו שומע ואומר אלכוהול, אני כבר אקח כמה בסוף. כוסית 20 מיליליטר, לא יותר, מעלה את ה-HDL ב-15-20%. אנחנו בבעיה גדולה עם טיפול מתאים, אין עדיין תרופה שיודעת לעלות את ה-HDL ב-50-60%. ב-LDL אנחנו יודעים להוריד אותו ב-50-60%, אבל את ה-HDL אנחנו לא יודעים לעלות. אגב, הבריטים היו מאוד מרוצים מזה שפעילות גופנית ואלכוהול מעלים את ה-HDL, הם אמרו, אנחנו האומה בעלת הכישורים הטובים ביותר לעלות ה-HDL, כי אנחנו כל יום רצים מבר לבר. עד כאן, מכל מה שאמרתי לכם, אתם רואים את השיקופית הזאת שמראה בצד שמאל את הברים, את המלבנים הכחולים, ככל שעולה רמת ה-LDL, עולה הסיכון להתקף לב. ובצד ימין, המלבנים האדומים, ככל שעולה רמת ה-HDL, יורד הסיכון להתקף לב. ומה אנחנו רוצים? להוריד את ה-LDL, ויש לנו פתרון, יש לנו סטטינים, סימובי, ליפיטור, יש מספיק, ואנחנו במצב מצוין, אנחנו כל העולם. פעם הייתי אומר המערבי, כל העולם הפך למערבי. ל-HDL עדיין אין תרופה מתאימה. אגב, זה המקום להגיד לכם, נמצא מדהים, ב-30 שנה האחרונות, תוחלת החיים שלנו, בני האדם, עלתה ב-6 שנים. מתוך 6 השנים האלה, 4 שנים ניתן לייחס לתרופות שהן תרופות נגד מחלות לב וכלי דם כמו הסטטינים. רק לתת לכם לשם השוואה לעומת ההצלחה האדירה שלנו לטפל במחלות לב וכלי דם, ועדיין יש הרבה מה לעשות, בסרטן, שזה גורם תחלואה כמעט כמו מחלות לב וכלי דם, כל ההצלחה שלנו עם תרופות ומכל השש שנים שהתוחלת חיים שלנו עלתה, רק 3 חודשים. זאת אומרת, אנחנו בהחלט במצב לא טוב בחקר הסרטן שיביא לטיפול, אבל אנחנו עושים. אם כל מה שאמרתי לכם נכון, והוא נכון, איך יכול להיות שהג'נטלמן הזה שמוכר לכם מלבואתם, אבל מהבתים שלכם וזכותתכם, שלא זז הרבה, יושב, פעילות הגופנית שלו זה בעיקר צויין או מנגן, אוכל אוכל עשיר בשומן רבוי ובקולסטרול מהשם כבד, אבל מה, ה-LDL וה-HDL שלו תקינים לגמרי. איך הוא קיבל את כיף לב?
וכאן אנחנו נכנסנו לפני כ-30 שנה, והעלינו את ההשערה, ואנחנו במדע עובדים בהשערות ובדיקתם. ניסוי ותהייה, העלינו את ההשערה שלא רק כמות הכולסטרול בדם חשובה, אלא גם איכות הכולסטרול בדם חשובה. ומה זה איכות הכולסטרול בדם? זה האם הוא מחומצן או לא. ממש כמו שברזל הופך לחלודה, הטרקטור הזה. כך גם קורה לכולסטרול בדם שלנו. הוא מתחמצן, ובמקום שיהיה כולסטרול רגיל, הוא הופך להיות כולסטרול מחומצן. למה? מי מחמצן אותו? הסביבה שלנו. העשן ועישון וכימיקלים ווירוסים וחיידקים, כל מיני דברים שאנחנו כל הזמן חשופים להם. אמנם הקמנו מערכות הגנה אנטי-אוקסידנטיות, אוקסידציה, חימצון, אנטי-אוקסידנטים לעכב חימצון, הן לא מספיקות. ולכן אנחנו חייבים לקבל מהסביבה אנטי-אוקסידנטים. למי בסביבה יש אנטי-אוקסידנטים? לידידינו הצמחים, הפירות והירקות, שבמובנים רבים הם הרבה יותר משוכללים מאיתנו. כי אנחנו לא יודעים, לא יכולים לייצר את האנטי-אוקסידנטים האלה שהם מייצרים. והם חלילה לא מייצרים את זה עבורנו. הם מייצרים את זה עבורם, ולכן רוב האנטי-אוקסידנטים בכל הפירות והירקות נמצאים בקליפה, באזור שבמגע עם הסביבה החיצונית, שגם מחמצנת אותם, את הפירות והירקות. אנחנו עושים שימוש בזה, ולכן אנחנו משתמשים בהם או אוכלים אותם כדי להעשיר את האנטי-אוקסידנטים בגוף שלנו. אנחנו ב-30 שנה האחרונות בדקנו כ-100 סוגים שונים של פירות וירקות, וכולם יש אנטי-אוקסידנטים, אבל יש הבדלים גדולים בסוגים ובכמויות. שוב, כמות ואיכות. והשלושה הפעילים, יעילים ביותר, כאנטי-אוקסידנטים בבני אדם, הם שלושה שאתם רואים בחלק התחתון, במקום הראשון זה הרימון, המקום השני היין האדום ושמן זית. ולאחר ואין לי הרבה זמן, אני בקיצור אגיד כמה מילים על כל אחד מהם. על היין, אתם יודעים שכבר בתנ"ך, אנחנו יודעים, ויין ישמח לבב אנוש, בתלמוד כתוב שבכל מקום שיין חסר, התרופה נעשית הכרחית, ואני שאלתי את השאלה לפני כ-20 שנה, האם יכול להיות שניתן להסביר את הפרדוקס הצרפתי שאומר שבאירופה, בצרפת, למרות שהצרפתים ניזונים ממזון יחסית עשיר ושומן, ממש כמו בפינלנד, שכיחות התמותה מהתקפי לב בצרפת, גם בגברים וגם בנשים, הוא חצי מזה שאתה מוצא בפינלנד. מחקרים אפידמיולוגיים הראו שזה קשור לשתיית היין האדום בצרפת, בעיקר בדרום צרפת, אבל בכל צרפת, כמו גם באיטליה וספרד. ולמה יין אדום דווקא ולא לבן? כי יין אדום אתה מכין על ידי זה שאתה מוחץ את הענבים עם קליפתם ומשקה אותם עם הקליפה לחודש ימים. ולכן האנטי-אוקסידנטים שבקליפה הם פרוסטרים מגיעים לתוך היין האדום, לא כך עם יין לבן. הענבים שונים, הסוגים, אבל זה לא העניין. מוחצים אותם ומיד זורקים את הקליפה. ולכן ביין הלבן אין אנטי-אוקסידנטים. וזה אחד הניסויים הראשונים שעשינו, בדרך כלל אני מבקש מהסטודנטים, אני אחראי על לימודי הביוכימיה בפקולטה לרפואה וטכניון, כל הסטודנטים אצלי יודעים שתמורת $200 הם צריכים לאכול, לשתות כוס שמן זית, או כוס רסק עגבניות, כל מיני דברים שסטודנט בעד $200 עושה ברצון. פעם עם היין כל חבריי באו להשתתף, וזה היה הממצא. כבר אחרי שבועיים, של שתיית יין אדום, הייתה ירידה משמעותית ביותר במידת חימצון ה-LDL. הנושא הזה אושר בעשרות מחקרים נוספים מאוחר יותר, וגם הרמב״ם לפני 800 שנה ידע כבר להגיד שיין, מלבד זה שהוא עוזר בעיכול, אם הוא נלקח בכמות הראויה, הוא שומר על הגוף שלנו כבריא.
שימו לב שכבר אז הוא ידע להגיד אם נלקח בצורה הראויה. כלומר, הוא הבין שלאלכוהול יש גם השפעות שליליות. אז כמה, מה זה במידה ראויה? במידה ראויה זה כוס אחת. רופא שלי אומר, כוס אחת אלכוהול ליום, אני יכול לחיות עם זה. זה בצד הבידורי, אבל עדיין זה מעורר בעיה לחלק מהאנשים. גם בגלל שחלק מהאנשים יין הזון עושה להם מיגרנה, בגלל חומרים שנמצאים שם, גם בגלל שיש אלכוהול. אז זה עוזר לרוב האנשים, אבל לא לכולם. ולכן הייתה השאלה ששאלנו את עצמנו, אחרי שיין אדום לפני 20 שנה בידינו, היה הטוב ביותר כאנטי-אוקסידנט וכמעכב תהליכים של טרשת עורקים או מחלות לב וכלי דם. ואז לפני בשנת 2000 או ב-98 ליתר דיוק, התחלנו לעבוד על הרימון. הרימון ידוע כבר כ-8,000 שנה, ואף על פי כן, אולי יפתיע אתכם לשמוע, שלא היה ולו מחקר אחד שבדק את השפעות הרימון בבני אדם. מחקר, לא היה פרסום מדעי. היה הרבה מאוד, מה היה הרבה מאוד? היו כתבים של רפואה עממית ושל כל הדתות שהרימון טוב מבחינות בריאותיות רבות. ולכן העיתון BMJ, British Medical Journal, בחר בתמונה של הרימון כלוגו של הרפואה למילניום הבא. ואני, כשהתחלתי לחקור את הרימון ב-98, פרסמתי את המאמר הראשון בעולם שהרימון טוב לבריאות האדם וטוב ספציפית כנגד מחלות לב וכלי דם. ומאז התחילה מגפה בכל העולם, נטיעת רימונים, שימוש ברימונים, בעיקר, תשימו לב, שלרימון יש כמות אנטי-אוקסידנטים, הרימון בצד שמאל, פומגרנט ג'וס, אפילו יותר גבוהה מזו שביין האדום, יותר ממיץ בלוברי וקרנברי ותה ירוק ומיץ תפוזים כמובן. לא זו בלבד שהכמות של הפוליפנולים האנטי-אוקסידנטים שברימון, והרוב זה בקליפות, ברימון יש כמה קליפות, לא רק שהכמות יותר גדולה, אלא גם איכות הפוליפנולים, איכות האנטי-אוקסידנטים, היא הרבה יותר טובה ממה שמוכרת לנו מפירות אחרים. זה קורם לזה שבני אדם ששותים כוס אחד של מיץ רימונים ביום, כבר אחרי שבוע אתם רואים ירידה במידת החמצון. ירידה במידת החמצון מלווה בעלייה בחומר שנקרא פארה-אוקסונז בדם. והפארה-אוקסונז שרובכם אולי לא שמעו עליו, הוא חומר שנמצא קשור לכולסטרול הטוב, והוא כנראה זה שנותן ל-HDL, לכולסטרול הטוב, את תכונותיו לפרק את הכולסטרול המחומצן. ואם כך, שוב העלינו השערה, כי כך אנחנו עובדים, העלינו השערה שמיץ הרימונים, PJ, PJ זה פומגרנט ג'וס, מיץ רימונים, יש לו שתי תכונות עיקריות לעכב תהליכים של מחלות לב וכלי דם. אחד, הוא מעכב את החמצון של הכולסטרול. שניים, הוא מזרז את הפעילות של החומר הזה, פארה-אוקסונז, שיודע לפרק את הכולסטרול המחומצן. שתי הפעילויות האלה גם יחד, שמיץ הרימונים עושה אותם, יגרמו לזה שיהיה פחות כולסטרול מחומצן. ואם יהיה פחות כולסטרול מחומצן, יהיה פחות נגע תרשתי, יהיה פחות סתימה של כלי הדם, ופחות התקפי לב. בראבו, תיאוריה יפה מאוד, אני צריך להוכיח אותה. כדי להוכיח אותה, לקחנו קבוצה של חולים עם קרוטיד ארטרי סטנוזיס. השם הזה לא צריך להפחיד אתכם, זה סתימה בעורקים שמובילים דם אל המוח. סתימה כזאת ניתן בקלות לאתר אותה בעזרת דוקטור בכל בית חולים נמצא. ונתנו להם היום כבר 6 שנים, הם שותים כל יום כוס מיץ רימונים, הם באים אלינו כל 3 חודשים, ואנחנו בודקים להם גם מה מצב הכולסטרול המחומצן, ואחרי שנה ראינו ירידה דרמטית, ויותר חשוב, אנחנו נותנים את הדבר האמיתי, מה קורה לגודל הסתימה והעורקים שמובילים דם אל המוח.
לא ראינו כלום עד שנה, אבל אחרי שנה ראינו ירידה ב-50%, ירידה מדהימה, במידת חמצון הכולסטרול, והשיקופית הכי חשובה מופיעה כאן. בחלק העליון אתם רואים את קבוצת החולים שלא קיבלה מיצרים מונים, אלא קיבלה משהו דומה בצבע ובטעם, לא רק שלא הייתה ירידה, אלא ממשיכה הסתימה. בחלק התחתון אתם רואים את ההפתעה הגדולה. אתם רואים שאחרי שנה, כל אלו ששתו מיץ רימונים, הייתה ירידה ב-30%. גם אם לא היה משתנה לנעצר, היינו מרוצים. בעצם אתם רואים פה השפעה של מיץ רימונים, שטובה אפילו יותר מתרופות שיהיה לנו כיום. זה מביא אותנו לשיקופית האחרונה, שבעצם הרימונים זה חלק ממה שאנחנו קוראים התזונה ים תיכונית, או הפירמידה הים תיכונית, שאומרת בשר אדום רק כמה פעמים בחודש, מתוקים, ביצים, עוף אפילו כמה פעמים בשבוע, אבל פירות וירקות כל יום, ולא זו בלבד, אלא פעילות גופנית ומניעת עישון. ושוב, תלכו אחורה, לא היו מנגנונים, ולכן לא ידעו פרטים, אבל אדם כמו הרמב״ם, כבר לפני 800 שנה, אמר רוב החולאים הבאים על האדם אינם אלא מפני מאכלים רעים, או מפני שהוא ממלא בטנו ואוכל אכילה גסה. ועוד אמר הרמב״ם, כל זמן שאדם מתעמל, בדיוק אותו דבר, מתעמל ויגע, ואינו שבע ומאב רפים, אין חולי בא עליו, וכוחו מתחזק. ולכן גם אימצנו לנו ברוח התקופה היותר מודרנית שלנו את המוטו שאומר, זאת קבוצת המחקר שלי, שהשילוב של מחקר רפואי, מחקר קליני עם מחקר בסיסי ושיתופי הפעולה עם דיסציפלינות אחרות, לא רק ברפואה אלא גם במחשבים וגם בביו-רפואה, זהו המפתח לפתרון של הבעיות המרכזיות בביולוגיה וברפואה. תודה רבה. נראה לי שלמרות המילים המורכבות, חשף בפנינו את האור שבקצה האורכים. הפתרון לתזונה נכונה ולבריאות נמצא כאן ועכשיו, אחד מתוך שבעת המינים שהתברכה בהם ארצנו.